הולך? אנחנו בפרק 14 של קורס בשפת C שלומד ביחד איתכם. הפרק הזה יהיה מאוד מאוד מעניין, וחומר יחסית לא קל וקצת ארוך, ואפילו עדיין לא הגענו להקצאה דינמית לצערי גם הפרק הזה. פשוט חשבתי שהדברים שאני אדבר עליהם בסרטון יהיו קצרים, מסתבר שיש הרבה הרבה דברים שהם מאוד, וכמובן בכלל לא סיימנו לדבר על מצביעים, וגם פרק הבא גם לא נסיים, אנחנו עובדים על זה, כי זה הרבה דברים. בכל מקרה, מה אנחנו נעשה הפרק הזה? אנחנו נעשה כל מיני חידודים קטנים שיעזרו לנו להבין יותר טוב מצביעים וכל מיני דברים מיוחדים. אנחנו נלמד על אריתמטיקה של מצביעים, גם נראה מה הכוונה, איך מסתדרים עם זה ואיך עובדים עם זה. אנחנו נלמד על נעל, מה זה נעל ואיך אנחנו עוד פעם משתמשים בזה בקשר למצביעים. אנחנו נלמד על מערך מצביעים, ראינו פעם אחת בעבר דוגמה אחת שעשינו ממש באופן קצר, פעם אנחנו נדבר באופן מאוד מעמיק ונעשה דוגמה רצינית. אנחנו נלמד מה זה הטיפוס הזה וויד כוכבית, למה הוא משמש, מה הוא עושה, ונראה כל מיני דברים, וגם נעשה תרגיל מאוד מאוד מורכב איתו, וגם זה ייתן לנו מעין חלק של הסבר לגבי שנלמד הקצאה דינמית, מקווה שיעור הבא. אגב, לפני שאני עובר פה לדבר האחרון, גם יכול להיות אגב שאני פספסתי פה כמה מהנושאים, כי כבר השעה מאוחרת ואני כבר לא יודע מה הלך בסרטון, ותזרמו איתי. עכשיו, דבר אחרון שאנחנו נעשה ונלמד בסוף השיעור, נכון, כאשר אנחנו נגיד שיעור שעבר דיברנו על מערכים דו-ממדיים, כאשר אנחנו שולחים אותם לפונקציה, אנחנו למעשה חייבים לרשום את המספר העמודות, אמנם את המספר השורות לא חייבים, את המספר העמודות חייבים. אז אנחנו נסביר באמת למה באמת אנחנו חייבים לרשום בעת השליחה של מערך דו-ממדי לפונקציית מספר העמודות. אנחנו נסביר את זה באופן מאוד מאוד מפורט, אנחנו גם נראה איך למעשה עובד החישוב עצמו של מערך דו-ממדי, ואיך אנחנו ניגשים לזה למעשה, איך יותר נכון המחשב עצמו ניגש לזה, וגם אם אנחנו היינו עובדים כמצביעים, איך היינו יוצרים כזה דבר או יוצרים את האופסט. אז שיעור מאוד מאוד מעניין, אתם רואים רק הסבר עצמו לקח לי, נראה לי פה איזה שתי דקות, אז יאללה בואו נתחיל. טוב, יש לי פה איזשהו תרגיל קטן שעשיתי שאני רוצה להעביר פה איזושהי פואנטה. בכל מקרה, בואו נדבר כרגע באופן שטחי, יש לנו פה נגיד את הפונקציה swap. אם היינו עושים את זה לצורך העניין, שולחים את המשתנים עצמם ולא את הכתובות שלהם ולא עובדים למעשה עם פוינטרים, מה בכלל תכלס המטרה של אותה פונקציה לעשות? זה למעשה לקבל שני נגיד משתנים במקרה הזה, ולהחליף בין הערכים שלהם, וכאשר נחזור למיין אנחנו נתפלא ונדע שלמעשה השינויים עצמם לא נשמרו. ולמה? כי למעשה עבדנו על העתקים במקרה שדיברתי עליו, ולא על המשתנים עצמם, אוקיי? וכמובן את הדבר הזה אנחנו פותרים על ידי שימוש במצביעים, שכבר את הרעיון עצמו כבר היינו שיעור שעבר, וזאת לא המטרה של הפואנטה שלי להראות את זה פה, למרות שזה נחמד לראות את זה בתוך תרגיל. זה פואנטה אחרת, ואנחנו עוד שנגיע אליה, אבל בכל מקרה בואו נסתכל. יש לנו פה את הפונקציה מן, יש לנו פה משתנים x, y וz, הטיפוס של האמורינט, אוקיי? והפעם לפונקציה אנחנו שולחים, כל כך משתמשים בפונקציה שנקראת פה sort, תשימו לב, יש פה עוד פונקציה אחת, אנחנו שולחים אליה לא את המשתנים, אנחנו שולחים את הכתובות של המשתנים. למה? כי אנחנו גם כן רוצים להשתמש שם במצביעים. אז במקרה בחרתי שהשמות של כל מקום אחר יהיה משהו אחר, זה לא משנה. רק שיהיה לנו טיפה קטקל להבדיל מזימי, בגלל עשיתי את זה. בכל מקרה יש לנו פה את הפוינטר A, B ו-C, הם מקבלים בהתאמה את הכתובת של X, Y ו-Z בהתאמה. עכשיו, מה המטרה של הפונקציה הזאת עצמה לעשות? אתם רואים פה למעשה יש לנו פה איזשהו ערכים, נכון פה 2, פה 5, פה 1. המטרה של הפונקציה עצמה זה לשנות לנו את הערכים של המשתנים, שיהיה בסדר עולה, אוקיי? כלומר שאנחנו, ה-1 יהיה נגיד ה-X, ה-2 יהיה ה-Y, וה-5 יהיה ה-Z במקרה הספציפי הזה, אוקיי? כמובן שאם מלכתחילה היה פה נגיד 1, 2, 3, אז זה פשוט היה משאיר את זה ככה, והיינו רואים את זה בהדפסה. אבל אם אני כרגע אדפיס את הדבר הזה, אתם יכולים לראות ש-X שהיה 2, Y שהיה 5, Z שהיה 1, עכשיו תראו, זה הולך בסדר עולה. כלומר, X שווה 1, Y שווה 2, וZ שווה 5, אוקיי? זה הרעיון של הפונקציה עצמה, עם הסורט, למעשה למיין לנו את המשתנים שזה יהיה בסדר עולה. ואיך הוא עושה את זה? על ידי עזרה בשימוש של פונקציה שנקראת swap. עכשיו, הכל טוב ויפה, התוכנית באמת מאוד נחמדה, אבל עדיין לא פוינטה שאני רוצה להראות, ואני פשוט אראה את זה עוד מעט שאנחנו נגיע לשם. בכל מקרה, בואו נסתכל. אני כרגע מעביר, אמרנו, נכון, את הכתובות של אותם המשתנים לפונקציה sort, כדי שנוכל להשתמש בפוינטרים. אוקיי, עכשיו,
קודם כל זה גם מאוד נוח להשתמש במקרה הזה, מאשר כל שנייה לעשות פה גם משתנים מקומיים, וכל פעם אחת אני צריך להעביר אותם, ובלגן, אנחנו פשוט תמיד עובדים על אותם המשתנים, ואנחנו עוד שנייה נבין למה. בכל מקרה, בוא נסתכל, אז כרגע כשאני מדבר על כוכבית, נכון? כאשר אנחנו אומרים כוכבית, אותו הפוינטה שאנחנו מדברים, למעשה אנחנו אומרים הערך שמוכל בתוך הכתובת של אותה פוינטר שאנחנו מצביעים אליו, נכון? אז מה אנחנו רואים למעשה פה? זאת אומרת, אני כאילו שואל אותנו משהו כזה, נכון? כוכבית A, נכון? אני שלחתי לה בהתאמה את הכתובת של X. כלומר, אני שואל, האם אם תרצו, אני אשים לנו דרגה פה נגיד בצד, אני שואל, נגיד משהו כזה, אם X גדול מ... עשה לי בקטן. אם X גדול מ... B זה Y, אוקיי? סימן שאלה, ואם כן, תעשה לי את אותה החלפה, אוקיי? כי אם X גדול מ-Y, נכון? אז אני רוצה להחליף. למה? כי אני רוצה שהקטן יהיה פה, אוקיי? עכשיו פה, בוא נראה. אני שואל, אם X, אוקיי? אם X גדול מ-Z, נכון? אני רוצה להחליף ביניהם גם, נכון? רק במסדר אותו מקום. עוד הפעם, כי זה אמור את הכי קטן. ובוא נראה, ואני שואל גם, אם Z גדול מ... סליחה, לא Z, אם Y גדול מ-Z. עוד הפעם, כי יכול להיות מצב ש-Z גדול מ-Z, אוקיי? ודאי, אנחנו רוצים לשנות. אז זה שאלות שאני למעשה רוצה לשאול את עצמנו. עכשיו תשימו לב, אני משתמש פה בפוינטרים, אוקיי? ככה למעשה אני לא צריך לעשות משתנה מקומי לכל מה שקיבלנו פה. וגם יותר מזה, בסופו של דבר, מה אנחנו עושים עם אותה הפונקציה? הפונקציה הזאת היא מעניינת, ונגיד לצורך העניין, אולי היינו יכולים באמת, למרות שלקט פחות נוח, להשתמש פה במשתנים מקומיים, הכל טוב יפה, אבל מה? אנחנו רוצים בסופו של דבר, נכון, הפונקציה הזאת, פונקציה זאת, שזה הפונקציה שאני רציתי להגיע לה, למעשה משתמשת עם הפונקציה swap. אוקיי? ואמרנו, עם הפונקציה swap עצמה, היא למעשה כבר גם כן משנה את הערכים שישמרו לנו גם אחרי היציאה, אחרי מהיציאה מהפונקציות עצמה, וישמר לנו בתוכנית עצמה. ומה המטרה שלנו פה? לעשות, אמרנו, את המשתנים בסדר עולה. ולכן swap חייבת לעבוד עם מצביעים. עכשיו מה? בגלל שהיא למעשה עובדת עם מצביעים, אז אנחנו צריכים לעשות, וזאת הפונקציה הראשונה שאנחנו עובדים איתה, נכון? אנחנו שולחים מהמייל לפונקציה הזאת, והפונקציה הזאת קוראת לפונקציה הזאת. אם אנחנו נראה את מחסנית הקריאות, אתם כמובן אתם תוכלו לראות את ההיררכיה הזאת. אבל זה הרעיון עצמו, ולכן זה כל הקטע שרציתי להראות, כי אנחנו למעשה עובדים עם המצביעים עצמם, כאשר אנחנו שולחים אותה עוד מפונקציה אחרת. בגלל זה אנחנו משתמשים גם פה עם מצביעים, ועכשיו תשימו לב, אז זה הקטע המעניין, איך אנחנו למעשה שולחים את זה לפונקציה swap. אנחנו לא עושים עוד הפעם הכתובת של למה, כי אנחנו למעשה שלנו פה פוינטרים, נכון? למעשה A, B ו-C הם פוינטרים לאותם המשתנים האלו בהתאמה. זאת אומרת, הפוינטרים בעצמם, מה הם מכילים? הם מכילים כתובות. זאת אומרת, אם אני שולח את אותם עצמם, נכון? בלי הכוכבית, זאת אומרת, אני אומר הכתובת. אוקיי? למשל ב-A פה, מה זה אומר? נכון, עם כוכבית A, זה אומר התוכן של אותו ערך שאני, של אותו משתנה שאני מצביע עליו, נכון? בכתובת הזאת זה הערך שלו. אז מה זה למעשה A? A זה הכתובת עצמה, נכון? אז אני שולח את הכתובות למעשה לאותה פונקציה swap, אוקיי? לצורך העניין, נגיד אם הייתי מוחק פה נגיד את הסורט, והייתי קורא ישר לסוואפ ועושה נגיד שני משתנים, והייתי שולח כמובן את הכתובות שלהם, זה עובד אותו הדבר. וכמו לצורך העניין, כמו שעשיתי פה, עם הסורט עצמו, שלחתי כתובות של המשתנים, ותפסתי אותם כפוינטרים. עכשיו פה, בגלל שאין פוינטרים בעצמם, הפוינטרים בעצמם מכילים את הכתובות, לכן אני לא צריך לעשות אמפרסנט, נכון? מצוין. אז אני שולח למעשה את הכתובות, נתגיד לצורך את הכתובת של X ואת הכתובת של Y, לסוואפ הזה. אוקיי? והוא למעשה עושה סוואפ, כמובן אם התנאי עצמו מתקיים. ואותו דבר כאן וכאן, ואם אתם רוצים, עשיתי פה ציור קטנטן, שנעבור עליו זריז. אם פה אנחנו מדברים, זה הפונקציה מה, זאת הפונקציה סורט, וזאת הפונקציה סוואפ. אוקיי? נעשה נגיד איזה לופ אחד קטן, כי אני לא אראה את כל התוכנית עצמה, זה סתם יהיה ארוך ומסורבל. אז בואו נסתכל. יש לנו פה את המשתנים X, Y ו-Z, אוקיי? משתנים מקומיים של הפונקציה מעין עצמה. יש לנו את הערכים 2, 5 ו-1, ויש לנו את הכתובות שלהם שלא מעניינות אותי, כתבתי זה ampersand X, Y ו-Z בהתאמה. אנחנו שולחים את אותם הכתובות, נכון? הכתובות האלו, אנחנו שולחים אותם כארגומנטים לפונקציה הזאת, שמקבלת אותם כפרמטרים, כפוינטרים, נכון? A, B ו-C למעשה פוינטרים. למה? כי הם למעשה מצביעים
על המשתנים האלו בהתנה, בהתאמה. זאת אומרת שהם מכילים למעשה את הכתובת של X, Y ו-Z גם כן בהתאמה. אוקיי? עכשיו, מה קורה? אנחנו עושים פה את כל הבדיקות האלו למיניהם, נכון? ובוא נגיד איזשהו תנאי מתקיים, אוקיי? אתה יודע מה? בוא נגיד לפי הזרם של התוכנית עצמו ונראה פשוט אם זה עובד. אז בוא נסתכל. האם X גדול מ-Y, נכון? התשובה היא לא, כלומר הדבר הזה לא מתקיים. אוקיי? עכשיו מה שכן, מה אנחנו שואלים פה? אם X גדול מ-Z, אז בואו נסתכל, X באמת גדול מ-Z, נכון? אתם רואים 2 גדול הרי מ-1, אז הדבר הזה כן ילך לנו, אז מה קרה לנו? אנחנו שמים את הכתובת של X ואת הכתובת של Z על סוואפ, ולמעשה זה מחליף ביניהם, אוקיי? ואתם יכולים לראות שאנחנו מקבלים אותה פה כפוינטרים, אז אם תרצו, אז אמרנו רק שנזכור שנייה, זה היה הכתובת של X והכתובת של Z, אז בואו נעשה לנו את זה רגע, שנבין מה קורה פה. אנחנו בשחור, יופי. כתובת של X. כתובת של Z. אוקיי? אז זה למעשה מה שמכירים לנו אותם פוינטרים. יכול קראתי לפי 1 ופי 2, כן. ועכשיו התכלס, על מי מצביעים? בואו, שזה גם כן מאוד חשוב, נכון? אנחנו למעשה אמרנו שהפוינטרים פה בפונקציה sort, למעשה הם מכילים את הכתובות של X, Y ו-Z. במקרה הזה שלחנו לפונקציה swap את הכתובת של X ואת הכתובת של Z. אז בואו נסתכל. אז בואו שעוצרים אותי ככה באמצע, בכל מקרה בואו נעשה את זה רגע. כן, אז אמרנו, אנחנו שולחים למעשה מהפונקציה sort, נכון? את הכתובת של X והכתובת של Z, זאת אומרת שזה נראה משהו כזה. אנחנו שולחים את זה פה בהתאמה, אז זה הולך ככה. סליחה, נעשה כזה דבר. אז פה זה גם כן מצביע על X עכשיו, אוקיי? ופה זה מצביע על Z. אוקיי? ככה זה למעשה עושה, אוקיי? כי זה עדיין מצביעים על אותה הכתובת, על אותו X ו-Z במקרה הזה. פשוט אנחנו עשינו את זה, אתם רואים, באנו פה מפונקציה אחרת שעובדת עם אותם פוינטרים, אתם רואים? זה נהיה מורכב ומורכב. בכל מקרה, מה זה למעשה פה פונקציה swap עושה? היא לוקחת את התוכן של מעשה x, אוקיי? את 2, היא שמה לנו אותו פה, בסדר? יש לנו פה את 2, רק בואו נרשום את זה בשחור. מצוין. מה קורה לנו הלאה? אז אנחנו לוקחים את... אנחנו למעשה מציבים לתוך x את מה שנמצא ב-z. אז בואו נראה, אנחנו כלומר מוחקים את אותו 2, אתם רואים שאגב אתם בעצמו בשביל לשמור את הערך שלא יאבד לנו, ואנחנו מעתיקים אליו את Z, כלומר יהיה לנו פה 1. מצוין. ועכשיו הלאה, מה אנחנו אומרים? הפעם ב-Z אנחנו מציב את מה שיש בטמפ. אז בואו נראה מה יש לנו פה, אני מוחק את מה שיש פה ואני לוקח את מה שיש בטמפ שזה 2, ואתם עכשיו יכולים להבין איך הדבר הזה עובד, אתם רואים? האחד באמת נהיה פה בהתחלה, והשתיים הגיע לכאן, כמובן שזה כמובן הפונקציה עצמה תלך עוד הפעם. למה? כי יהיה לנו פה את השאלה, נכון, כאשר האם y גדול מ-z, וכמובן הדבר הזה יתקיים, וכמובן זה יבצע עוד הפעם. איפה זה נמצא? הנה זה, הדבר הזה יתפס כאן, אוקיי? זה יתפס למעשה כאן, וזה יקרה בדיוק אותו הדבר כאן, פשוט שפעם אנחנו שולחים לפונקציה swap, את הכתובת של y והכתובת של z ב-p1 וב-p2, ואותו רעיון עם הטמפ עצמו יהיה, וככה למעשה אנחנו מסדרים עצמו את המערך, אז אם אנחנו נריץ את זה כרגע, המערך מסדר את המשתנים, ואתם יכולים לראות באמת שמסדר כמו שצריך. טוב, אני רוצה לראות משהו שהרבה אנשים מבלבלים בו, וגם אני עכשיו שלא יודעת הסינטקס, לא ידעתי את זה, בכל מקרה תשימו לב, נכון, אבל עכשיו כאשר אנחנו יצרנו נגיד על פוינטר, אז אם יש לנו נגיד משתנה x שערך שהוא נגיד 5, הוא מטיפוס אינטג'ר, והיינו רוצים לעשות, להציר על, פוינטר, אוקיי? לאותו המשתנה, אז היינו עושים למשל אינט כוכבית, ואז את הרווח ב-p, נכון? עכשיו לצורך העניין זה לא משנה בתכלס איפה הכוכבית עצמה תהיה, אוקיי? אני גם יכול לשים אותה פה, מה הכוונה? אפילו תשימו לב בכוונה למה שעשיתי. יש לנו פה את המשתנה x מטיפוס אינט, אבל תשימו לב, עשיתי פסיק, ועשיתי פה כוכבית p. מה זאת אומרת? למעשה זה למעשה פוינטר מטיפוס אינטג'ר, ואני יכול אחרי זה אפילו ממש לעבוד עליו הכל רגיל. כלומר, זה לא משנה אם אני שם את הכוכבית פה או את הכוכבית פה, כי ככה זה למעשה אומר שאני עשיתי פוינטר מטיפוס אינט.
ואפשר לראות שאם אני לוקח את אותו פי, אני מציב שם את הכתובת של x, וכמובן אני בא להדפיס את הערך המוצבע על ידי אותו פוינטר, נכון? באותה כתובת מסוימת שהוא מכיל. אז אתם יכולים לראות שבאמת זה ידפיס לי פה 5. אתם רואים? זה כמו שאני מדפיס את x, ככה אני מדפיס את הכוכבית p, ולמעשה זה עובד בסדר גמור. טוב, סוף סוף חזרתי בכל מקרה. בוא נראה מה אני רוצה להראות פה. אני רוצה להראות פה שתי פואנטות. יש לי פה מערך מטיפוס int. התחלתי אותו ל-1, 2, 3, אוקיי? עכשיו, מה אנחנו יודעים על מערך? אמרנו שהשם של המערך זה למעשה מצביע, ולאן הוא מצביע? הוא מצביע על האיבר הראשון במערך, נכון? מצוין. עכשיו, כאשר אנחנו מדברים על המספרים האלו, נכון? על האיברים, פה נגיד בדוגמה של המערך, הם מטיפוס int, אבל כאשר אנחנו מדברים על השם של המערך, למעשה השם שלו הוא לא מטיפוס int, הוא מטיפוס int כוכבית, כי למה? הוא למעשה מצביע. אז זה פואנטה אחת. פואנטה שנייה, איך אנחנו מדברים כאשר אנחנו מדברים על המערך עצמו? אז אם אני מדפיס את ARR, נכון? אני למעשה מדפיס את הכתובת של האיבר הראשון. ואיך למעשה אני מדבר בצורה אחרת על אותה הכתובת של האיבר הראשון? אז אם למעשה ARR, נכון? במקום 0, כלומר זה האיבר הראשון, אבל אני לא רוצה לקבל את הערך שלו, אני רוצה לקבל למעשה את הכתובת של האיבר הראשון, נכון? אם זה האיבר הראשון, הכתובת של האיבר הראשון, אני פשוט עושה ampersand לדבר הזה, ואפשר לראות שאנחנו נקבל את אותו כתובת. למה? עוד הפעם? כי זה וזה זה שקול. טוב, בהמשך לדוגמה מקודם, אז בואו נראה עוד דברים מעניינים. אז יש לנו פה בדיוק את אותו מערך, אוקיי? אז כאשר אני מדפיס למעשה כוכבית ARR, זאת אומרת, אני אומר, תלך לכתובת של האיבר הראשון ותוציא לי את מה שנמצא בתוך, נכון? עכשיו אם תשימו לב, למעשה כוכבית ואמפרסנד הם למעשה אופרטורים הפוכים. אמפרסנד אומר לנו הכתובת של, וכוכבית זה אומר לנו למעשה תיגש לנו לאותה כתובת ומה שנמצא באותה כתובת, אוקיי? לכן הם הפוכים. אז פה אנחנו למעשה מדפיסים את הערך של האיבר הראשון במערך. אז זה למעשה ידפיס לנו אחד. לאחר מכן, כאשר אני עושה סקנף, נכון? אני למעשה נותן לו את הכתובת של האיבר הראשון במערך, נכון? למעשה תקלוט לי לתוך האיבר הראשון במערך מספר אחר שלמעשה יעשה עליו אוברייד. ואז אני אדפיס שוב את אותו ערך של האיבר הראשון אחרי השינוי עצמו. אז בואו נראה. אתם רואים, קודם כל אתם יכולים לראות אחד. אני רוצה לסגור את זה. אתם יכולים לראות אחד, למה? כי באמת האיבר הראשון הוא אחד, אבל עכשיו הוא מחכה שאני אקלוט למעשה משהו, אז בואו נגיד אני ארשום פה הפעם נגיד 7, נוחץ Enter, אתם רואים, מדפיס לי 7, למה? כי זה למעשה, עכשיו החליף לי את האיבר הזה ל-7, אחרי שקלטתי אותו, נכון לאיבר הראשון, ואז הדפסתי אותו חזרה. כן, גם ב-8:30 בלילה חופרים. טוב, בכל מקרה בואו נסתכל, בואו נדבר טיפה על אריתמטיקה של מצביעים. אז יש לנו פה את המערך הזה, אוקיי? ועכשיו בוא נגיד אנחנו רוצים להגיע לכתובת של האיבר השני, איך אני למעשה נדפיס אותה? אם אני יודע שהכתובת של האיבר הראשון זה ARR, אני פשוט עושה פלוס אחד ולמעשה אני מגיע לכתובת של האיבר השני, אוקיי? עכשיו, תשימו לב, הטיפוס עצמו הוא int, כלומר כל אלמנט פה תופס למעשה 4 בייטים. למרות שאנחנו עושים פלוס אחד, אנחנו מצליחים להגיע לכתובת של האיבר הבא, ואני לא צריך לעשות פה פלוס 4 כדי להגיע לאלמנט הבא, אוקיי? כמו שאמרנו, גם מערכים הם בזיכרון עצמו ברצף. זה כל הקטע של מערך. אבל זאת אומרת שאנחנו לא צריכים לדאוג על הטיפוס הזה. למשל, אם זה יהיה char, שזה באמת רק קפיצות של בייט אחד, או אם זה int, שזה תופס כ-4 בייטים או משהו יותר גדול, אוקיי, כמו long double, לא יודע מה, דברים כאלו, שהקפיצות יותר גדולות עדיין. כאשר אנחנו עושים פלוס 1, פלוס 2, זה לא משנה מה, זה פשוט בודק על הטיפוס הזה, ולפי זה הוא מצליח להעביר אותנו לאלמנט הבא. אוקיי? זה לגבי זה. עכשיו בוא נעבור דבר שני, בוא נסתכל מה יש לנו פה. אז בוא נראה. אם אנחנו מדברים, נכון? זה למעשה אמרנו, הכתובת של האיבר הראשון, נכון? זה הכתובת של האיבר הראשון, אני עושה לה למעשה פלוס אחד, נכון? זאת אומרת, אני מדבר כרגע לא על האיבר הראשון, אלא על הכתובת של האיבר השני, ואני עושה כוכבית, אוקיי? מה זאת אומרת? מה יקרה לנו פה? זאת אומרת, אני ניגש כרגע לכתובת של האיבר הזה, ואני אומר, תיגשתי ותשנה לי את השתיים הזה, ותוסיף לי את מה שיש לי בתוך, שזה שתיים, ועוד שתיים, כלומר ארבע. אז אם אני אדפיס למעשה את ARR במקום אחד, שזה זה,
מקודם הוא היה 2, אבל עכשיו אחרי הדפסה אנחנו נראה שהוא יהיה 4. אז בואו נסתכל על הדברים. אז הנה, אתם יכולים לראות שזה הכתובת של הדבר הזה, ואם תרצו אני שנייה אחת רגע אני טיפה אעשה משהו שיוכל לעזור לנו להבין את מה שאני דיברתי עליו. רק אני אראה את הפלוס 1, ואז אני אסביר בדיוק מה קורה. ונפתח לנו איזה... עשינו כבר משהו דומה, אבל בואו נעשה את זה רגע זריז. אז זה הכתובת של האיבר השני, זה הכתובת של האיבר הראשון, ואני עשיתי ועוד, אני צריך לעשות פחות. אתם רואים למעשה 4 בייטים, ואני לא אמרתי לו, לא אמרתי לו שום דבר על ה... נכון, כי אתם רואים, זה למעשה הכתובת של האיבר הראשון, זה הכתובת של האיבר השני, ואתם רואים, כאשר עשיתי פלוס 1 הוא עבר 4 בייטים לבד. מי עשה את זה? זה לא אני עשיתי את זה. פשוט הוא רואה את הטיפוס הזה כאן, והוא עושה, כאשר אני אומר פלוס 1, הוא אומר רגע, פלוס 1, אבל מאיזה טיפוס, אוקיי? הטיפוס עצמו הוא אינט, ולכן זה כביכול פלוס 4. אתם רואים בעצמכם, הוא עשה את זה באמת לבד, בלי שאני עשיתי ממנו שום דבר עכשיו. זה לגבי זה. עכשיו, כאשר אנחנו מדברים על האיבר השני, אז אם תרצו, אני אעשה אפילו גם כן משהו כזה. אני אדפיס אותו לפני, ואתם תראו אותו לפני ואחרי. אז הנה, אתם רואים, לפני באמת הוא היה 2, אתם רואים פה יש פה 2, אבל אחרי שעשיתי את הדבר הזה, אני אמרתי, למעשה אני מדבר על הכתובת הבאה, כלומר על הכתובת הזאת, ואני אומר מה שיש בתוך, אוקיי? תשנה לי ל... ועוד 2 מה שיש בתוך. לכן 2 ועוד 2 נותן לנו 4. אבל יש לנו פה איזשהו סיכומון כזה קטן, אז בואו נסתכל, מערכים כמצביעים, יש לנו פה עמודה אחת של איך אנחנו כותבים את זה כמצביעים, ואיך אנחנו בשורה השמאלית, איך אנחנו כותבים את זה כמערכים, כמובן באותה שורה מבחינת שתי העמודות האלו, כמובן הדברים עצמם הם זהים, אבל בואו נעבור על זה. אז נתון לנו איזשהו מערך בשם A, אוקיי? אז כאשר אנחנו מדברים על מצביעים, אני מדבר על ה-A עצמו, מה זאת אומרת? הכתובת של האיבר הראשון, איך אני רושם את זה מבחינת כתיב במערכים? אז אם אני מדבר על האיבר הראשון, אז זה למעשה A ב-0 עם סוגריים מרובעים. אבל אנחנו מדברים על הכתובת, ולכן אני עושה פה אמפרסנד. לכן הדבר הזה והדבר הזה מקבילים אחד לשני. עכשיו, זה בקשר לאיבר הראשון. איך אני למעשה אני עובר לאיזשהו איבר I מסוים? אז אם אני עושה את זה בכתיב מצביעים, אני לוקח את אותו A, את הכתובת, ואני מוסיף לה איזשהו I מסוים, אוקיי? איך אני עושה את זה בכתיב מערכים? אני לוקח את אותו AI, אבל עוד הפעם, עם האמפרסנד, נכון? זה למעשה הדבר הזה, זה כאילו, נכון, סליחה, זה מקרה פרטי של המקרה הזה, אותו דבר גם לכאן. פשוט אנחנו לא רשמנו פה A ועוד 0, כי זה פשוט A. עכשיו בואו נסתכל רגע על כאן. אז כאשר אני רוצה לשנות לצורך, בואו נתחיל דווקא הפעם מהצד הזה, כי זה דווקא יותר קל לנו להבין. כאשר אני למנגיד רוצה לשנות איזשהו ערך, נכון? יותר נכון, אני רוצה לשנות איזשהו אלמנט במערך שלי במקום I, אז זאת אומרת, אני אומר, לך לי למערך במיקום I ותשנה לי נגיד שם את הערך, אוקיי? נגיד משהו כזה. עכשיו, איך אני עושה את זה פה במקביל מבחינת מצביעים? אז בואו נראה. קודם כל, אני אומר מבחינת הכתובת, איך אני אגיע לכתובת אחרי ההוספה של איזשהו I מסוים? אז קודם כל, אני עושה בסוגריים, אני אומר A פלוס I, ולכן אני מגיע לאותה כתובת כמו פה. אבל כאשר אני רוצה לדבר על מה שנמצא לי בתוך אותה כתובת, אז עוד הפעם עושים כוכבית. ולכן הדבר הזה והדבר הזה מקבילים אחד לשני. טוב, אז יש פה איזשהו תרגיל קטן שעשיתי, שיוכל לעזור לנו לתרגל את שתי הפואנטות האחרונות שדיברנו עליהן, לגבי אריתמטיקה של מצביעים, ואגב בנוסף, הכתובת של איבר מסוים במערך, אנחנו נראה איך אנחנו עושים את שני הדברים, על ידי התרגיל הזה. אז בואו נסתכל. יש לנו פה פונקציה שלמעשה מקבלת מערך, ומקבלת את המצביע לאיבר האחרון במערך, אוקיי? ולמעשה היא מחזירה את האורך של אותו מערך. שאנחנו לא מתנבים בדיוק איך אנחנו עושים את זה, אבל בואו נסתכל. אז אם יש לנו פה איזשהו מערך, אוקיי? ויש שם 1, 2, 3 מבחינת האלמנטים, כלומר מבחינת אינדקסים שלו יש לנו 0 ו-1 ו-2. אז זאת אומרת, מה אני צריך לשלוח לנו כל לפונקציה עצמה? אני צריך לשלוח מערך. כלומר, מספיק לי שאני ארשום את, כמובן את השם עצמו של המערך, זה נותן לי את הכתובת של האיבר הראשון במערך, למעשה את המערך עצמו. מצוין עד לפה, את זה אנחנו כבר יודעים. עכשיו זה, כי זה טיפה קט חדש לנו, אבל בואו נסתכל מה קורה לנו פה למעשה. אנחנו רוצים, אמרנו, לקבל איזשהו מצביע לאיבר האחרון במערך. עכשיו, מה זה אומר למעשה? זה אומר הכתובת של האיבר האחרון במערך. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים ב... מי זה האיבר האחרון במערך? אז בואו נסתכל כרגע בלי אמפרסנט, שיהיה יותר קל. אז יש לנו את A2, נכון? כי אם זה פה האינדקס, אם זה 0, זה 1, זה 2, כמו שרשמתי. אז... A במקום 2 זה למעשה האיבר האחרון, אבל אני לא רוצה את הערך, את ה-3, אני רוצה את הכתובת, אוקיי? אז לכן מה אני עושה? אני עושה אמפרסנט של A במקום 2, ולכן אני יכול להעביר את אותה כתובת של האיבר האחרון במערך, וכמובן אני מקבל אותו כמצביע. מצוין, אז
בינתיים עניתי כביכול על השאלה איך שאני אמור לשלוח ואיך שאני אמור לקבל, עכשיו איך אני למעשה מחשב. אז בואו נסתכל. יש לנו פה קודם כל, נכון אמרנו, יש לנו את המצביע לאיבר האחרון במערך. אז כאשר אני מדבר על, קראתי לו last, אוקיי? אז כאשר אני מדבר על last עצמו, מה הוא מכיל? את הכתובת של האיבר האחרון, נכון? מי זה למעשה A? הכתובת של האיבר הראשון. ואנחנו יודעים שזה הולך רציף במערך, נכון? אנחנו יודעים שזה הולך רציף. אז כלומר, הכתובת של האיבר האחרון, פחות הכתובת של האיבר הראשון, למעשה נותנת לנו כמעט את האורך, אבל אם תשימו לב, צריך להוסיף לזה אחד. למה? אם נגיד לדוגמה סתם, נגיד אם יש לנו, לא יודע, יש לנו נגיד רק איבר אחד, אז תשימו לב, אם יש לנו איבר אחד, אז זאת אומרת שנגיד סתם, אם אחד פחות אחד, כמובן זה אפס, זה לא הגיוני. אז כמובן צריך להוסיף פה גם עוד אחד, אתם מבינים? כי גם כמובן תמיד האורך עצמו גדול תמיד באחד מהאינדקסים, נכון? כי אנחנו מתחילים למעשה מ-0, ושם זה כביכול הספירה עצמה מתחילה מ-1, אוקיי? אז, ועכשיו מה הפוינט שאני רוצה להראות פה? עזבו שהבנו את הרעיון הזה, אבל למה זה קשור לאריתמטיקה גם כן? כי תשימו לב, למעשה last וגם אותו A, נכון? אנחנו מדברים מטיפוס int, אז כלומר, זה היה יכול להיות לנו בעיה פה בגלל ההפרשים שכביכול ארבעה בייטים, אבל עוד הפעם, כאשר אנחנו מדברים על אריתמטיקה של מצביעים, זה למעשה מחשב לנו את זה לבד, אוקיי? אומר, זה טיפוס אינט וזה טיפוס אינט, אין לנו בעיה, אנחנו מחסרים את זה כרגיל, אוקיי? כביכול, כאילו, זה אנחנו יכולים לחשיב את זה שזה עושה באמת, פשוט האיבר האחרון, פחות האיבר הראשון, בלי להתייחס לארבעה בייטים, כי הוא עושה את זה מאחורי הקלעים. והוספה של האחד, זה לא קשור, זה ליטרל, זה לא משנה. אבל זה הפואנטה עצמה, שאנחנו צריכים להבין, אנחנו לא צריכים להתעסק ולשבור את הראש. כל פעם את הטיפוס זה בעניין של אריתמטיקה של מצביעים. זה הרעיון שרציתי להראות פה, וגם את הדבר הזה. כמובן, גם אם אנחנו מדברים על אריתמטיקה של מצביעים, אתם צריכים להבין שכמובן זה צריך להיות כאשר אנחנו עושים אריתמטיקה של מצביעים, שזה כמובן יהיה מאותו טיפוס. אם זה יהיה לא מאותו טיפוס, יהיה לנו פה בעיות. בואו נראה כמה הבדלים בין מערך לבין מצביע. אז בואו נתחיל עם הראשון. אז בואו נגיד, יש לנו פה כרגע איזשהו מערך שקראתי לו A, הגודל שלו הוא 1 מטיפוס int, והצרתי עליו ככה, לא התחלתי אותו, לא כלום. עכשיו, כאשר אני מנסה, נגיד, להתחיל את האיבר הראשון, אני כמובן אומר A, נגיד, במקום 0, ואני עושה 10 ואני אדפיס, זה כמובן יעבוד לי, אפשר גם כן לראות, מצוין. למרות שלא התחלתי אותו, או לא יודע מה. עכשיו, למה זה קורה? כי כאשר הצרנו את המערך, למעשה אמרנו לו את הגודל שאנחנו רוצים, ובפועל מה שזה עשה זה הקצה עבור האיברי המערך, שבמקרה פה יש רק איבר אחד, מקום, ולכן אני גם יכול לשים שם מה שבא לי, אוקיי? אבל אם אנחנו נעשה נגיד משהו כזה, אוקיי? אם אנחנו ניצור פה נגיד איזשהו פוינטר, ואנחנו לא נגיד לו שהוא מצביע לשום כתובת, אוקיי? אז כאשר ננסה לעשות נגיד כזה דבר, נגיד לאיבר הראשון, נכון? להציב איזשהו ערך לאיבר הראשון, נגיד 100, נגיד אם נעשה PTR במקום 0, או כוכבית PTR, שזה בדיוק אחד לאחד. אם אני מנסה לעשות כזה דבר, זה כמובן לא יעבוד לי, אפשר לראות, אנחנו נקבל שגיאה, זה לא משנה אם אני אעשה את זה, או אם אני אריץ את זה, אנחנו נקבל לדעתי אותה שגיאה. עכשיו, למה זה? בואו ננסה להבין. קודם כל, אני מבין מבחינה ציורית. אז אם זה נגיד הפוינטר שלנו, הוא למעשה אמור להצביע לאנשהו, אוקיי? עכשיו, אנחנו לא אמרנו לאן הוא מצביע. כלומר, הוא יכול להצביע לזה כתובת תקנית, לא תקנית, לא כרגע רלוונטית. ולכן יש לנו פה בעיה. אוקיי? אנחנו לא יכולים, נגיד, לגשת אותה כתובת שאנחנו לא יודעים מה קורה שם בכלל, ולהגיד לו להציב באותו מקום איזשהו ערך מסוים. נכון? אנחנו הרי צריכים בסופו של דבר לתת לו איזשהו כתובת, ואם הכתובת הזאת תקנית והכל, אפשר להציב שם משהו, אוקיי? לכן, מה אנחנו יכולים להגיד בקשר לזה? שלמעשה פוינטר, נכון, לעומת נגיד מערך, כי עוד פעם, הוא הקצה עבור אותו איבר או איברים מקום מראש, פה פוינטר למעשה צריך איזשהו זיכרון מוקצה ממשהו חיצוני, אוקיי? בשביל שזה באמת יוכל לעבוד. טוב, אז בואו נדבר על עוד שני הבדלים. הבדל הבא, כאשר אנחנו עושים נגיד int a5, מה זאת אומרת? זאת אומרת שמוקצה מקום בזיכרון עבור, נכון, הטיפוס עצמו זה 4, יש לנו למעשה 5 איברים, אז זה 4 כפול 5, למעשה ל-20 בייטים יש לנו מקום מוקצה בזיכרון. כאשר אנחנו עושים כזה דבר, הדבר היחיד שמוקצה לנו בזיכרון, זה לעבור המשתנה עצמו של ה-PTR, שכביכול אמור לנו להכיל לנו את הכתובת שאליה אנחנו מצביעים. אז זה עוד איזשהו הבדל אחד. עוד הבדל שיש לנו כאשר אנחנו מדברים על כתובת בזיכרון. כמובן שהכתובת הזאת היא קבועה, נכון? כי זה למעשה מערך.
אנחנו לא יכולים לשנות את הכתובת של המערך כאשר אנחנו יוצרים אותו, זה נשאר קבוע. לעומת זה, כאשר אנחנו עושים מצביע, אנחנו יכולים כל פעם להגיד לו להצביע על מיקום אחר, וזה לכן עוד גם כן הבדל. עשיתי לנו פה תרגיל שלמעשה יעזור לנו להבין לעומק מה זה אומר מערך של מצביעים, כי כבר עשינו תרגיל, אבל דיברנו על זה ממש בקצרה וחפיף. אז עכשיו אנחנו נבין לעומק מה זה אומר מערך של מצביעים. אחרי זה נראה איך אנחנו שולחים את זה לפונקציה ואיך אנחנו מקבלים את זה בפונקציה. וגם כן איך אנחנו מתעסקים בזה. ובנוסף נושא קצרצר שנדבר עליו עכשיו, שזה נעל. אז בואו ננסה רגע להבין, אז נפתח לנו לצורך הזה את הצייר. אני נגיד, יש לי פה איזשהו פוינטר, אוקיי? יש לי פה איזשהו פוינטר שלמעשה מצביע לאיזושהי כתובת תקנית, אוקיי? בואו נקרא לזה עד, כביכול קיצור לאדרס, בסדר? אז זה ממש הגדרה של פוינטר שמצביע לנו כתובת תקנית. מה קורה? ונגיד אנחנו רוצים כרגע להתחיל את הפוינטר עצמו כרגע, אבל אני לא רוצה כרגע להציב לו איזושהי כתובת, אוקיי? אז אני יכול לעשות את זה ככה, אם אני אומר למעשה תצביע לי על כתובת 0, למעשה כתובת 0 כביכול היא לא מוגדרת, אוקיי? אז אני יכול לעשות בכלל הדבר, ואחרי זה בעתיד אני אוכל לשים פה איזושהי כתובת תקנית. גם נגיד אם שחררתי את הזיכרון, אני כרגע יכול להצביע על כתובת, על אותה כתובת 0, בשביל שכביכול זה לא יהיה נגיד את הכתובת הקודמת שהוא באמת שמר שם, והצביע עליה. בכל מקרה. עכשיו, עוד דבר נוסף שזה טוב לנו, כאשר אנחנו אומרים שאנחנו מצביעים למעשה לכתובת 0, אז כאשר ננסה לקמפל, אוקיי? כאילו כאשר נצביע לכתובת 0, וננסה נגיד לצורך העניין לשנות שם אולי את הערך או משהו, אנחנו נקבל שגיאה בהידור עצמו, אוקיי? של התוכנית. בעוד שאם לא היינו סימנה, יכול להיות שהתוכנית עצמה הייתה המשיכה והייתה קורסת פשוט באותו מקום, אוקיי? ככה שזה מאוד מאוד חשוב לעשות כזה דבר. ומאוד נוח. עכשיו, הכתובת 0 הזאת, שלמעשה היא לא מוגדרת, למעשה יש לה קבוע, אוקיי? איך הקבוע עצמו הולך? אני חושב, הוא קיים בספרי ה-STDIO, לדוגמה, ואני מאמין בעוד כמה ספריות. בפועל, איך זה נראה? זה מוגדר שם משהו כזה. אם אנחנו עושים, אורי הגרון, תחיל עוד הפעם, define של null, 0. זאת אומרת, יש לנו איזשהו קבוע, אוקיי? פרי-פרוססור, אוקיי? בספרייה הזאת, לדוגמה, שקוראים לו נעל, והערך שלו הוא 0. אז כאשר אני אומר, לוקח מצביע, שמצביע לי על הכתובת 0, אז כלומר מצביע שהכתובת שלו הוא נעל לצורך העניין, ולכן זה כתובת לא מוגדרת. וזה עוזר לנו לגבי, אמרנו, שגיאות, שאם אנחנו ננסה לצורך העניין, סתם אני רק אומר, נגיד לעשות כזה דבר, אוקיי? ואם אנחנו עכשיו נעשה, סתם אני רק אומר, נגיד, לא יודע מה, או כזה דבר, אז יתפוס לנו כמובן את השגיאה עצמה, וזה יעזור לנו מאוד. וגם הכל תמיד יותר טוב לעשות ככה, זה יותר נוח, וגם יותר נכון לי להבין את זה, שהכוונה שאנחנו כרגע לא רוצים להצביע על משהו עם אותו פוינטר. עכשיו שהבנו מה זה למעשה נעל, אז בואו נדבר כרגע באופן כללי על הפונקציה, מה המטרה שלה, אוקיי? הפונקציה עצמה, אני לא כרגע אדבר מה היא מקבלת ואיך היא עושה, רק אני אגיד מה המטרה שלה. המטרה שלה היא לספור למעשה מצביעים שמצביעים באמת לכתובת תקנית. כלומר, לא מצביעים על נעל, אוקיי? מצביעים איזושהי כתובת שהיא תקנית. והיא מחזירה כמה כאלו באמת יש, אוקיי? אז זאת המטרה שלה. מה היא מקבלת, איך היא מחזירה את זה ולמה, אנחנו נבין עוד מעט. קודם כל בוא נדבר על המערך של המצביעים. אז בוא נראה. יש לי פה משתנה X ומשתנה Y, הם מטיפוס אינט וערך 1 ו-2 בהתאמה. עכשיו, תשימו לב, יש לי פה עוד איזשהו מערך שקראתי לו ARR, אבל תשימו לב, הוא לא מטיפוס אינט, אלא הוא אינט כוכבית, כלומר, הוא הולך להיות מערך של מצביעים, מטיפוס אינט. עכשיו, מבחינת הדברים פה, אתם רואים, יש פה גם כמובן לא ערכים רגילים, אלא כתובות, או לא, יותר נכון, כתובת לא מוגדרת, חלק מהם. מה זה למעשה אומר? בואו נראה את הציור שעשיתי פה. אז בואו נסתכל, כתבתי פה, אתם רואים מערך מצביעים. קודם כל, אתם יכולים לראות, למעשה כאשר אנחנו אומרים ARR, אנחנו יודעים שכבר השם של המערך עצמו הוא בעצמו מצביע, ולכן אפשר להגיד, כאשר אנחנו עושים מערך מצביעים, יש לנו למעשה מצביע, נכון? יש לנו מצביע למצביעים, כי הוא בעצמו מצביע על המערך, נכון? אם תרצו על האיבר הראשון של המערך, אבל בכללי הוא מצביע על המערך עצמו.
ובתוך המערך עצמו יש מצביעים. אז כלומר זה מצביע למצביעים. יותר נכון להגיד אפילו, כי זה טיפה יותר נכון להגדיר את זה ככה, זה מצביע קבוע למצביעים. מה הכוונה? כי כמובן, בגלל שאנחנו הגדרנו את זה כמערך, ומה עשיתי פה, הגדרנו את זה כמערך, נכון? זאת אומרת שזה למעשה יצר מצביע קבוע, יש לו כתובת קבועה בזיכרון, ואי אפשר לשנות את זה, וקוראים לו ARR. הוא מצביע על מצביעים, שאותם כן יהיה אפשר לשנות, וגם נראה את זה עוד מעט אם נרצה. או נשנה את זה בעצמנו, נראה איך... טוב, נשנה את זה מקסימום בעצמנו בכוונה. רק שנבין את הרעיון. אז כרגע את זה הבנו. רק אני אסגור פה את כל הקשקושים. טוב, נו, עזבו לכם, אני כבר חסת לו וכל הדברים. אז בקיצור את זה הבנו, שיש לנו מצביע על מצביעים. עכשיו, מה זה אומר? מה למעשה איברי המערך, או האלמנטים של המערך עצמו? אז בואו נסתכל. אם אני מסתכל רגע נגיד על האיבר הראשון, מה הוא מכיל לי? את הכתובת של X. מה זה אומר הכתובת של X? הוא למעשה אומר שיש לי פה פוינטר שמצביע לי על X. מה זה אומר יש לי פה נעל? אמרנו נעל, זה למעשה כמו להגיד הכתובת 0, וזה למעשה כתובת שהיא לא מוגדרת. זאת אומרת שיש לי פה פוינטר שלא מצביע לי על כלום במילים אחרות. עכשיו, מה זה הכתובת של Y? בדיוק כמו שאמרנו פה, הוא למעשה מצביע על Y, ועוד הפעם לגבי הנעלים האלו, זה כביכול מצביעים שלא מצביעים לי על כלום. אוקיי? אז, אם אנחנו מדברים כרגע על הפונקציה הזאת, אוקיי, עזבו כרגע איך זה עושה ואיך אנחנו שולחים ואיך הכל. מבחינת תכלס מספר, היא אמורה לספור לי כרגע כמה מצביעים למעשה מצביעים על כתובת תקנית, נכון? כמה היא אמורה, נגיד, לחזר לי בדוגמה הזאת? 2, נכון? למה? כי יש לי פה את המצביע שבאמת מצביע לי על X, ויש לי פה את המצביע שמצביע על Y, כלומר על כתובות תקניות, וכל השאר על נעל, אז אמור לחזר לי 2. אז אם אני כרגע אריץ את התוכנית הזאת, אתם יכולים לראות, אני מקבל 2. עכשיו בואו נעשה רגע ניסיון קטנטן, ונשיפה נשנה את התוכנית, אז בואו נראה אם זה פה זה 0, 1, בואו נשנה נגיד את 1, אוקיי? בואו נגיד, נעשה לנו משהו כזה, נגיד ARR במקום 1, אוקיי? כלומר אני מדבר על פה, תשים לי שם את הכתובת של Z שכבר ניצור אותו, אוקיי? ואני חייב שולח את המערך, אז תשימו לב, אז כאילו כביכול הנעל הזה כבר לא כאן, ויש לי פה אמור להיות Z. זאת אומרת שהפונקציה עצמה שאמורה להחזיר כמה מצביעים, באמת מצביעים על כתובת תקנית, הפעם לא יהיה לי 2, אמור לצאת לי 3, אם באמת זה נכון, בסדר גמור, יצא לי נכון. אז זה לגבי זה, רק שנייה אחת יחזיר את זה חזרה, שנוכל להתעסק עם אותו ציור, נגיד אם נצטרך. אז הבנו את הרעיון של מערך מצביעים עכשיו. איך אנחנו שולחים את זה לפונקציה ואיך אנחנו מקבלים את זה, אז בואו נראה. אני כמובן קורא לפונקציה עצמה, אני שולח את המערך כמובן עם השם שלו, כלומר את המצביע על האיבר הראשון אם תרצו, קיצור ARR, ואני שולח את האורך, אוקיי? האורך שלנו זה 1, 2, 3, 4, 5. בחתימה של הפונקציה מה אנחנו רואים? תשימו לב, זה לא מערך רגיל, זה מערך מצביעים מטיפוס אינט, ולכן אני רושם פה אינט כוכבית, ואז את ה-ARR, סוגריים, כמובן, עוד הפעם, זאת הגדרה הכי פשוטה, כבר ראינו גם הגדרות, איך אנחנו עושים את זה אחרת, וטיפה יותר טוב. אבל כרגע בואו לצורך הפשטות, נשתמש בזה. עכשיו, יש לנו פה גם כן את האורך. אתם רואים שזה למעשה כביכול החמש הזה. מצוין, עכשיו. אני יוצא פה איזשהו משתנה קאונטר, אוקיי? שאני מאפס אותו, כאילו מתחיל אותו לאפס. שהוא למעשה יספור לי כמה באמת פוינטרים מצביעים לכתובת תקנית. אני עובר עם לולה מתחילת המערך ועד סופו. פה עשיתי כאילו תנאי, כאילו אני באמת איזשהו פרו או משהו. למרות שהייתי יכול לעשות if ו-else, או אפילו רק if במקרה הזה. אבל גם שנראה את התנאי המשולש ואיך אנחנו מצביעים למעשה ערך, אז אמרתי כבר גם כן נראה איך אנחנו עושים את זה, אז בואו נסתכל. אז אני אומר למעשה ARR במקום I, כלומר, מה זה ARR במקום I? שקרו רק זה נורא מעצבן אותי, כבר לא מסוגל לזה יותר. מה זה ARR במקום I? הכוונה, נכון, I כמובן אנחנו עוברים כל פעם בלולה למעשה על האלמנטים פה של המערך עצמו. אז כאשר אני מדבר ARR במקום I, אם אנחנו מדברים על הסיבוב הראשון או הלופ הראשון של הלולה, אז אנחנו מדברים פה על זה, אוקיי? עכשיו, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים אם ARR במקום I, כלומר מה שנמצא לי התוכן
של איפה, בכתובת של האיבר הראשון, אוקיי? התוכן עצמו, מה אנחנו רואים? יש לי פה את הכתובת של X, אוקיי? כלומר, בקיצור, לא נעל, נכון? כתובת תקנית. אז אני אומר, אם הערך שם הוא שונה לי מנעל, כלומר, כתובת תקנית, אז מה תעשה לי? תיקח לי את אותו משתנה count, תעלה לי אותו באחד, ותציב לי אותו בcount. כלומר, כמו לעשות במילים אחרות, count plus plus. אבל אם התנאי הזה לא מתקיים, אז פשוט תציב לי את count בcount. כלומר, תשאיר לי את count כמו שהוא. בכוונה, למרות שזה פחות יפה ככה לעשות את זה, את התנאי עצמו ככה, פשוט רציתי להראות לכם גם איך אנחנו מחזירים מאותו תנאי משולש, גם כן ערך באמת למשתנה, ואתם רואים איך אנחנו יכולים לעשות את זה בדרך מאוד יפה. אוקיי, אחרי באמת שספרנו ואנחנו יודעים כמה יש, כמה אין, אנחנו מחזירים את התוצאה שקיבלנו, את count, על ידי המילה השמורה return, כמו שראינו אותה, ואמרנו, זה מטיפוס int, נכון? ואנחנו באמת אמרנו שזה יחזיר מטיפוס int, ואני עכשיו בפרינטף עצמו, אני אומר אחוז D, למה? כי אנחנו הולכים להדפיס ערך חזרה שהוא באמת כן מטיפוס אינט, ואנחנו עושים את זה על ידי שאנחנו שולחים את הפונקציה עם הערכים, והערך החזרה שאנחנו מקבלים למעשה יודפס פה. ולכן במקרה הספציפי הזה אנחנו נראה פה 2. אז סתם משהו קטן שנתקלתי בו, איך אנחנו בצורה מאוד מוזרה בשפת C, לכאורה, קוראים למעשה לאיזשהו ערך של איבר מסוים במערך. בוא נגיד, אני אסביר שנייה אחת מה הכוונה. אם יש לי פה, אתם רואים איזשהו מערך, אוקיי, אין פה משהו מיוחד, אבל עכשיו, נכון, כאשר אני נגיד רוצה להדפיס את הערך של האיבר הראשון, אז אחד הדרכים שאני יכול לעשות זה לקרוא לשם של המערך בסוגריים מרובעות ולמיקום שאני רוצה, כלומר לאיבר הראשון A0, אז כלומר זה הדפיס לי 1, אוקיי? אבל תשימו לב, אני לא צריך את ה-slash פה, תשימו לב לדבר השני, איך זה נראה מאוד מאוד מוזר, נכון? תשימו לב, זה ממש התהפך, אתם רואים שה-0 בחוץ ובסוגריים מרובעות ה-A. הדבר הזה נראה מאוד מוזר, וגם באמת אפשר להתפלות באמת בכך שזה עובד, אבל אפשר לראות שבאמת קיבלנו 1 ו-1. עכשיו, למה זה קורה? בואו נקרא. אז בואו נסתכל. אם היא נתחיל, בואו נראה לי זה יותר קצר. אז בואו נסתכל. הוא אומר לנו, A במיקום 0, זה כמו לרשום, נכון? כוכבית A פלוס 0, נכון? אמרנו, כי A זה למעשה שם המערך, וכאשר אנחנו מדברים על מצביעים, זה למעשה מצביע לכתובת של האיבר הראשון, וכאשר אנחנו אומרים פלוס אפס, אנחנו פשוט, בדרך כלל פשוט אנחנו לא רושמים את הפלוס אפס ואת כל הסיפור הזה, אנחנו פשוט רושמים A, כאילו נגיד כוכבית A במקרה הזה. אבל פה כדי, לצורך העניין, כדי לפשט לנו, להבין איך הגענו לדבר הזה, אז כרגע בואו ניקח את הצורה המלאה. ועוד הפעם, כמובן אנחנו עובדים כרגע על מקרה ספציפי שהוא 0, אבל אם אנחנו נעבוד ב-i כמובן אז יהיה יותר הגיוני, אבל בסדר, בואו נדבר כרגע על ה-0 הזה. בכל מקרה בסוגריים אנחנו שמים a פלוס 0, ואנחנו עושים כוכבית, נכון? הדבר הזה והדבר הזה מקבילים, למה? בפועל זה אומר לנו a, נכון? a זה למעשה הכתובת של האיבר הראשון, אבל אם אנחנו עושים עליו כוכבית, זאת אומרת התוכן של איפה שאנחנו מצביעים עם אותה כתובת של A, נכון? על האיבר הראשון. אז הדבר הזה והדבר הזה מקבילים, אוקיי? עכשיו מה? כאשר אנחנו עושים 0A, זה כמו לרשום כוכבית, נכון? בסוגריים, 0 פלוס A, כלומר כי זה חיבור הרי בסופו של דבר. אז זה לא משנה אם אני אשים אותו כאן או אשים אותו כאן. ולכן אני יכול לעשות 0 בחוץ, ואת הסוגריים מרובעות A, בגלל התנאי עצמו של החיבור עצמו. אוקיי? Okay? הנה כמו שאתם יכולים לראות, שבאמת 0, סליחה, A פלוס 0, זה כמו לרשום 0 פלוס A, אז אותו הדבר תקף, נכון? בלעשות כזה דבר, כמו הפעולה שהוא אמר לנו כאן, פשוט לשנות לנו את הסדר עצמו בתוך הסוגריים, ולכן A מחוץ לסוגריים וסוגריים מרובעות 0, זה כמו לרשום 0 עם סוגריים מרובעות A. טוב, עכשיו נלמד על טיפוס שקוראים לו void כוכבית, כמו שלמדנו על טיפוס int, char, long, double, int כוכבית, char כוכבית וכולי, כל מיני טיפוסים כאלו ואחרים. יש גם טיפוס שנקרא void כוכבית. עכשיו, למה זה עוזר לנו ומה זה מעניין אותנו? אז קודם כל זה יעזור לנו לפתור תרגילים בעתיד, ואפילו יותר מזה, אנחנו נראה תרגיל ממש במיוחד, נגיד שנוכל להבין עכשיו את אותו void, שלמעשה אנחנו איתו נסגור את השיעור, אבל זה נעשה את זה אחרי שנסיים, כמובן להסביר על זה. ובנוסף, וממש חשוב לנו,
בשיעור הבא שנלמד על הקצאות דינמיות, כאשר אנחנו נדבר שם על הפונקציות, על הערך החזרה של אותן הפונקציות של הקצאה הדינמית, אנחנו נתעסק עם הכוכבית void, ואנחנו למעשה נבין בדיוק איך אנחנו משתמשים ומה זה למעשה אומר. אז בואו נלמד ונבין מה זה אומר void כוכבית, מה לטיפוס הזה, כי זה מאוד חשוב. אז בואו נקרא. הטיפוס void כוכבית הוא טיפוס לכל דבר, וניתן להגדיר ממנו משתנים. מצוין, כמו שאנחנו עושים int, int כוכבית ובלה בלה בלה, יש גם אפשר לעשות void כוכבית. עכשיו, כמובן גם אפשר לעשות מזה פוינטר, שזה כל מה שאנחנו כרגע מדברים עליו. עכשיו, טיפוס זה משמש, הוא בעקרון, כאשר אנו רוצים לייצג כתובת זיכרון תאורה. עכשיו, מה זה לזה למונח כתובת זיכרון תאורה? זאת אומרת, ללא כל מידע לגבי הטיפוס שמאוכסן שם. מי שצריך לראות את הקורס שעשיתי באסמבלי שלמדתי ביחד איתכם, אפשר לראות ששם למעשה באסמבלי לא היה לנו בכלל טיפוסים, עבדנו פשוט לפי כמות של בייט, אם אתם זוכרים, אמרנו, יש לנו בייט, יש לנו וורד, יש לנו דאבל וורד, לא היה מעניין אותנו אם זה צ'אר, אם זה אינט, אם זה בלה בלה בלה, לא היה כזה דבר. אז לכן זה מאוד הוויד כוכבית דומה למה שעשינו שם. עכשיו, ניתן בשפת C להמיר כל מצביע למצביע מטיפוס וויד כוכבית. ולמה זה למעשה ייתן לנו? בואו נקרא. למעשה, אנו נפטרים כך מהמידע לגבי הטיפוס שמוכסן בזיכרון, ונותרים עם כתובת הזיכרון בלבד, ולכן זה נחשב גם כתובת זיכרון תאורה. עכשיו בואו נביא פה דוגמה שכביכול תקביל לנו למה שהם כרגע אמרו לנו במשפט, ואז אחרי זה אנחנו נחזור למשפט ונבין אותו. בואו ניתן לכם דוגמה. נגיד יש לנו פה איזשהו, נגיד כמו שעשינו, נגיד משתנה, אוקיי? משתנה שמחזיק איזשהו, קודם כל משתנה שהוא מטיפוס float, אוקיי? הוא מחזיק איזשהו מספר עשרוני לצורך העניין, אוקיי? בוא נעשה לנו את זה רגע כאן. יש לנו נגיד איזשהו float מסוים, בסדר? נגיד קראתי לו f, והוא מכיל את הערך 1.2, אוקיי? עכשיו יש לי פה עוד איזשהו משתנה, אני אקרא לו i, אוקיי? והוא למעשה יכיל לנו, בוא נעשה נגיד משהו כזה, אם אני זוכר שעושים ככה קאסטינג בזה, משהו כזה, אוקיי? עכשיו, תראי מה, בוא נעשה רגע שנייה אחת בויז'ואל סטודיו, וככה באמת נראה שאני לא טועה, כי מזמן כעת למדנו את זה, אז בכל מקרה, נעשה לי פה print f. בוא נראה. אוקיי, כן, מצוין, זה עובד כמו שצריך. עכשיו תשימו לב, מה למעשה קרה לנו פה? יש לנו פה משתנה מטיפוס float, הערך שלו בתכלס הוא 1.2, נכון? עכשיו מה אמרתי? יש לי פה משתנה שהוא מטיפוס int, ואני עושה למעשה המרה, נכון? ממשתנה מטיפוס float למשתנה מטיפוס int, נכון? ולמעשה מה קרה לי שהדפסתי את זה? בפועל מה קיבלתי? למעשה מה שיש, מה שנשמר לי בתוך i זה רק החלק השלם, כלומר נפטרתי מהחלק של הנקודה העשרונית, נכון? זה למעשה מה קרה כאשר עברתי מפלוט לאינט וביצעתי את אותה המרה. לא משנה אם עשיתי מפורש או לא מפורש, אבל אתם יכולים לראות בעצמכם, קיבלתי 1 ולא 1.2 או בעיה כזו או אחרת. עכשיו, בדיוק, בדיוק עכשיו מקביל לזה, מה הם אומרים לנו? אם אנחנו למעשה לוקחים איזשהו מצביע מסוים, בוא נגיד אינט כוכבית, אוקיי? ואנחנו למעשה רוצים להמיר אותו ל, נגיד את, את אותו פוינטר של אינט כוכבית לוויד כוכבית, נכון? כמו שעשינו כרגע עם הפלוט והאינט, פשוט פעם פה זה מצביע שהוא בטיפוס אחד ואני רוצה להעביר אותו לטיפוס האחר שהוא וויד כוכבית. אז מה למעשה קורה לנו? אנחנו נפטרים מהמידע לגבי הטיפוס שמאוכסן בזיכרון ונותרים עם הכתובת הזיכרון בלבד. כמו שבפלוט אנחנו נפטרנו מהנקודה העשרונית ונשארנו עם השלם, אז פה לצורך העניין במקרה הספציפי הזה, שזה לקחת איזשהו מצביע מטיפוס מסוים ולהמיר אותו למצביע מטיפוס וויד כוכבית, אנחנו למעשה נפטרים מהטיפוס שמוכסן בזיכרון ונשארים נטו עם הכתובת הזיכרון. מצוין, אז הבנו את הרעיון והבנו את הדמיון שהסברתי כרגע. עכשיו בואו נמשיך. לא ניתן להפעיל אופרטור כוכבית על משתנה מטיפוס void כוכבית. כלומר, אם יש לנו איזשהו פוינטר שהוא מוגדר מטיפוס void כוכבית, לא משנה אם אנחנו יצרנו אותו כ void כוכבית, או אנחנו
המרנו אותו לברית כוכבית עדיין, בסופו של דבר, אם אנחנו אחרי זה ננסה לגשת, כביכול, לערך שהוא מוצבע על ידי אותה הכתובת, עם האופרטור כוכבית, אנחנו נקבל שגיאה. אוקיי? זה מה שהוא מנסה להסביר לנו פה במילים אחרות. עכשיו, אם ידוע לנו הטיפוס האמיתי אליו מצביע משתנה מסוג וויד כוכבית, ניתן להמיר אותו חזרה לסוג המצביע האמיתי באמצעות המרה מפורשת. זאת אומרת, אם אנחנו לא יודעים מאיזושהי סיבה או רוצים לרשום איזושהי פונקציה כללית או משהו כזה להגדיר לנו, אוקיי? משהו כזה גנרי כזה, אוקיי? אז אנחנו משתמשים בוויד כוכבית, אוקיי? אם במקרה אחרי זה אנחנו יודעים מה היה אמור להיות באמת הטיפוס, אז ניתן להמיר אותו חזרה לסוג המצביע האמיתי. ואיך אנחנו עושים את זה? באמצעות המרה מפורשת, כמו שראינו עכשיו, המרה פשוט, נגיד מפלוט לאינט, או נגיד פה עשינו מאינט כוכבית לוויד כוכבית, אז פשוט אנחנו יכולים להמיר מוויד כוכבית לטיפוס שאנחנו יודעים שהוא אמור באמת להיות שם. אז עוד שנייה אנחנו נראה דוגמה אחת. טוב, עשיתי לנו דוגמה מאוד מאוד יפה, שתעזור לנו להמחיש למה אנחנו צריכים את הוויד כוכבית ומה הכוח שלו. אז בואו נסתכל, כמובן זה גם יעזור לנו להבין לגבי ההקצאה הדינמית שנלמד. אז בואו נראה, יש לי פה איזושהי, סליחה, פונקציה שקראתי לה memory copy, אוקיי? ואפשר לראות שהיא מקבלת שני מצביעים. מצביע ראשון קראתי לו דסט, כביכול קיצור לדסטיניישן, אוקיי? או יעד אם תרצו. והטיפוס שלו זה וויד כוכבית, ועוד מצביע אחד גם כן מטיפוס וויד כוכבית שקראתי לו SRC, כביכול קיצור לסורס במקור, ויש לנו פה עוד משתנה אחד שקראתי לו N, שזה למעשה אומר לנו את מספר הבייטים שאנחנו רוצים להעתיק. עכשיו, מספר הבייטים שאנחנו רוצים להעתיק זה למעשה יהיה כביכול הגודל של הטיפוס עצמו שאנחנו מתכוונים לעשות. עכשיו, אני עוד שנייה אסביר בדיוק מה הכוונה. עכשיו, מה המצביע עצמו עושה? כאילו, מה בכלל הפונקציה עצמה אמורה לעשות? אמורה להעתיק מאיזשהו משתנה שאנחנו כרגע, נגיד, לא מדברים על הטיפוס שלו, לאיזשהו, נגיד, משתנה אחר, אוקיי? זה הרעיון עצמו. עכשיו, מה למעשה הכוח של וויד כוכבית? נכון, אמרנו, וויד כוכבית זה למעשה, כביכול, צורה, קראנו את זה במרכאות תאורה, שזה למעשה בדיוק הכתובת עצמה, וזה בלי הטיפוס. למה זה, למה זה טוב לנו? כאשר אנחנו רוצים למעשה, נגיד כביכול, להציר איזושהי פונקציה, אוקיי? למעשה גנרית, אוקיי? מה הכוונה? בוא נגיד ניקח לצורך העניין קודם כל את מה שאנחנו נגיד נעשה שיעור הבא, שזה הקצאה דינמית, למרות שהתכוונתי לעשות את השיעור הזה, אבל עוד הפעם יש הרבה הרבה חומר, בגלל זה אני נצא לדחות את זה. בכל מקרה, כאשר אנחנו למעשה מקצים דינמית, בפועל מה שמחזירה הפונקציה עצמה, אני כרגע לא אתן ספוילר ואני אסביר מה היא מחזירה, אלא אני אגיד מה הטיפוס שהיא מחזירה. הטיפוס שהיא מחזירה שם בהקצאות דינמיות, לא משנה איזה פונקציה אנחנו משתמשים, למעשה מוחזר לנו וויד כוכבית. עכשיו, למה להזזל בחרו דווקא שזה יוחזר וויד כוכבית? אז מסיבה כזאת, אם אנחנו כביכול הקצאה דינמית, כאשר אנחנו מקצים משהו, איזשהו אזור בזיכרון דינמי, אז אנחנו מקצים אותו גם כן לפי כמובן הטיפוס עצמו שאנחנו רוצים להשתמש באותו מקום, באותו בלוק, אוקיי? לא משנה אם זה אינט ובלה בלה בלה וכולי, אוקיי? עכשיו, אז אם אנחנו למעשה עושים, אנחנו, מי שיצר למעשה את הפונקציות של ההקצאה הדינמית לצורך העניין, הוא אמר אני רוצה להחזיר וויד כוכבית כי זה גנרי. עכשיו, מה זה אומר? במקום שאני ארשום מיליון פעם, נכון? עבור כל טיפוס איזושהי פונקציה משלו להקצאה דינמית, אם זה מטיפוס אינט, אם זה מטיפוס צ'אר, אם זה בלה בלה בלה, אני אעשה משהו אחד כללי, נכון? שנקרא לטיפוס וויד כוכבית, שלמעשה אין איזה טיפוס, ואנחנו גם כן, כמו שראינו, יכולים לעשות לו המרה מפורשת לטיפוס שאנחנו רוצים, ואני אגדיר את הפונקציה הזאת פעם אחת, ומי שרוצה להשתמש בה לטיפוס כזה, או מטיפוס כזה או אחר, פשוט יעשה קאסטינג, ולמעשה אנחנו לא צריך להגדיר את אותה הפונקציה מיליון פעמים, אותו הדבר, אוקיי? סתם, אין בזה היגיון, ולכן ככה זה מאוד כללי ומאוד יפה לעשות כזה דבר. אז עכשיו פה אותו רעיון, כאשר אנחנו לצורך העניין, אני רוצה נגיד להעתיק זיכרון, אוקיי? עכשיו, במקום שאני עכשיו סתם נגיד, אני אעשה איזושהי פונקציה, נכון? שהיא תעתיק לי זיכרון לטיפוס הזה, לטיפוס הזה ולכולי וכולי. אז מה אני עושה?
אני אומר פשוט שהיא תקבל void כוכבית, אוקיי? לצורך העניין, אם הייתי יוצא נגיד את הפונקציה הזאת, אפילו לא נגיד הייתי שחק להגדרה, לא ממש אותה, אפילו לא מממש אותה, אז תחשבו שהייתי עושה void כוכבית, ואז אחרי זה פשוט, נגיד מי שרוצה לממש את אותה הפונקציה, פשוט לוקח את הטיפוס שהוא רוצה, ועושה קאסטינג לאותו void כוכבית. אז אוקיי, אז פה אנחנו גם נראה למעשה את ההגדרה עצמה, של כביכול הפונקציה הגנרית שלנו, אוקיי, שאנחנו מקבלים כזה כ-void כוכבית, ואחרי זה גם במקרה הספציפי הזה, כי אנחנו רוצים באמת לראות איך זה עובד, אז גם כן נעשה את הקאסטינג עצמו. למרות שתחשבו בכללי הרעיון עצמו, שאם אנחנו יוצרים איזושהי פונקציה כזאת עם void כוכבית, אין טעם אחרי זה שלממש אותה, כי זה, אנחנו מאבדים את הפואנטה של הדבר הזה, שזה יהיה כזה כביכול כללי. עכשיו, למה אני במקרה הספציפי הזה מממש אותה? כי אני רוצה באמת לראות איך אנחנו באמת עובדים עם כזה דבר, איך אנחנו עושים קאסטינג, ויותר חשוב מזה, כמו שאמרנו בהערה, כאשר אנחנו מדברים על void כוכבית, ואנחנו רוצים לממש ולמעשה נגיד, להגיע לתוכן של אותו ערך שמוצבע על ידי אותו הפוינטר מהvoid כוכבית, אנחנו לא נוכל, כי אנחנו לא נוכל להשתמש באופרטור כוכבית, אוקיי? ושנעשה כזה דבר, אנחנו נצטרך לעשות קאסטינג לאותו הטיפוס. אמרה מפורשת. אז בואו נסתכל. אז לצורך העניין, אנחנו, יש לנו פה, לא יודע כבר אם אמרתי, כבר אני מבולבל כבר יותר מדי, בכל מקרה יש לנו פה שני משתנים, קראתי להם A ו-B, הם מטיפוס אינטג'ר. עכשיו אני לקחתי את B והתחלתי אותו לערך 5, את A כמובן אני לא מתחיל, למה? כי המטרה של הפונקציה היא למעשה להעתיק כביכול משתנה אחד את הערך למשתנה שני, נכון? שכביכול גם ב-A יהיה לנו 5 על ידי באמת העתקה, אוקיי? ולמעשה איך אנחנו עושים את זה? בגלל שאנחנו עובדים עם מצביעים אותו רעיון, אנחנו שולחים את הכתובות של אותם המשתנים, ועכשיו מבחינת הגודל, כמה בייטים להעתיק, נכון, מפה לפה, איך למעשה אנחנו יודעים את זה, אנחנו לא צריכים לשבור את הראש, אני יודע שהמשתנה הזה והמשתנה הזה הם מטיפוס אינט, לכן הבייטים שאנחנו רוצים להעתיק, אם תרצו רגע לחשוב, זה 4 בייטים, אבל במקום לחשוב יותר מדי, אני פשוט לא עושה זייס אוף של אינט, אוקיי? ושולח את זה לפונקציה עצמה. מצוין. אחרי שהבנו את השליחה ואת החתימה, בואו נבין מה קורה בתוך. עכשיו אמרנו, כדי באמת להגיע לתוכן עצמו של אותם המשתנים ולמעשה שאני אוכל לבצע את ההעתקה, אני צריך כנראה להשתמש עם האופרטור כוכבית, כמו שאנחנו רואים פה. עכשיו אנחנו לא נוכל לעשות את זה, אמרנו, כי הטיפוס עצמו הוא גנרי, והוא למעשה void כוכבית. אז מה אנחנו נצטרך לעשות? אמרה מפורשת. אז קודם כל אנחנו ניצור שני פוינטרים, אוקיי? קודם כל נגיד שהטיפוס עצמו הוא char, כמו שאמרנו, כוכבית לא חייבת להיות שם, למעשה הם מצביעים. אז קראתי להם מצביעים DE כביכול קיצור לזה, ועוד מצביעה של SR כביכול קיצור לזה. וכבר אפילו אתם רואים במכה אחת עשיתי גם את הקאסטינג, גם את ההצרה, גם את ההצבה, הכל במכה אחת כי אני כוח, וגם לא צריך יותר מזה. אז אחרי שהבנו שזה אנחנו רוצים, קודם כל בכלל לא הסברתי שנייה אחת, למה דווקא אני רוצה לצורך העניין בדוגמה הספציפית הזאת כאשר אנחנו מעתיקים, זיכרון דווקא להשתמש בטיפוס צ'אר לצורך העניין. אז אני רוצה דווקא בצ'אר, כי צ'אר הוא למעשה בית אחד, אז כאשר אני למעשה מבצע העתקה עם טיפוס צ'אר, אני למעשה מעתיק בית בית, ובזיכרון אחד השמור למעשה זה בית בית. אז לכן מאוד נוח לבצע העתקת זיכרון בית בית, ולכן אני עושה את זה עם צ'אר, למרות ששלחתי לפה בכלל אינט, אוקיי? ספציפית להעתקה עצמה, אז יותר נוח להשתמש עם צ'אר, כי זה באמת בית. לא משנה גם אם נשלח פה אינט, דאבל לונג ובלה בלה בלה, אוקיי? עדיין, תמיד יהיה יותר נוח, כי זה מעתיק את זה בית בית. הבנו את הרעיון, הבנו איזה טיפוס אנחנו רוצים, אז עכשיו נשאר לנו, כמובן גם יצרנו את המצביעים, אז נשאר לנו רק להתחיל את אותם המצביעים למה אנחנו מקבלים. אז בואו נסתכל. כאשר אני עושה DS, זאת אומרת, נכון, אני למעשה קיבלתי פה פוינטר, אז אם אני כמובן לא עושה עליו כוכבית, מה זה למעשה אומר? זה אומר, אני מדבר כרגע על הכתובת, על הכתובת של A, נכון? ואותו דבר פה זה על הכתובת של B, אוקיי? וכאשר אני עושה צ'אר כוכבית, אני פשוט עושה המרה מבואית כוכבית לצ'אר כוכבית ומציב את זה בפוינטרים עצמם. מצוין. עכשיו יש לי פה לולה. מה זה לעזאזל קורה פה? טיפה כצריך להבין טיפה להיות יותר מתוחכמים. אנחנו בפועל אמרנו,
נכון? יש לנו למעשה שני משתנים. כל משתנה הוא ארבעה בייטים, אוקיי? ואנחנו כרגע עוברים בגלל צ'אר בייט בייט. זאת אומרת שמבחינתנו עכשיו בגלל שעשינו כזאת אמרה לצ'אר, אוקיי? אז כאשר אנחנו, אני מדבר על DE, זה למעשה כמו סוג של מערך, אוקיי? בואו ניקח רגע נגיד דוגמה, כאילו מה לדוגמה, אני אסביר מה הכוונה. בואו נגיד נדבר רגע על אחד מביניהם, בסדר? בואו נגיד שזה A אצלנו, בסדר? נגיד שזה A. עכשיו, A, הוא אמרנו מטיפוס אינטג'ר, נכון? יש לו למעשה אחד. אין לי כוח, אני לא משקיע, כבר התעייפתי. יש לנו 1, 2, 3, 4. נכון, אבל כאשר אנחנו מדברים על זה שהוא כביכול מטיפוס צ'אר, אז זאת אומרת, כאשר אני מדבר, אני יכול לדבר עליו כאילו כביכול על מערך, אתם מבינים? נכון? כי אם אני מדבר לא על אינטג'ר עצמו, ארבעה בייטים, אני מדבר אלא על כל בייט ספציפי, אז למעשה הדבר הזה הוא כמו מערך, נכון? אני יכול לגשת לפה, לבית הזה, ואז לבית הזה, ואז לבית הזה, ואז לבית הזה. למעשה בפועל זה כך קורה. אז למעשה מה אני עושה פה? אני עושה פה לולה שעוברת לי למעשה בית בית, נכון? וכביכול תעבור לי, אם תרצו, על כביכול המערך, כביכול על המערך ולהעתיק בית בית פשוט לכביכול מערך השני את הביתים בהתאמה. אז בואו נראה מה הכוונה. אז אני רץ פה כביכול מ-0 ועד לגודל הטיפוס, כלומר 4 בייטים, כי אני מעתיק בייט בייט, נכון? ואז מה אני אומר? תיקח לי את הבייט הראשון, נגיד אני כרגע אעבור איתכם זריז על כל הלולה עצמה, אוקיי? אז אם אנחנו כרגע בלופ הראשון, תשימו לב, יש לנו פה את SR, מי זה SR? הכתובת של הבייט הראשון בכביכול מערך שלנו, ואני מוסיף לו כל פעם את I. במקרה הראשון, כמובן I שווה ל-0, אז זה פשוט SR, כלומר האיבר הראשון באותו מערך, ואני עושה כוכבית, אז זאת אומרת, הערך של האיבר הראשון, או יותר נכון, הערך שנמצא בבית הראשון של אותו משתנה מטיפוס אינטג'ר. תעתיק לי אותו לבית הראשון באינטג'ר הזה, אוקיי? בדיוק אותו הדבר, ואנחנו עוברים ככה בית, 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 עד שלמעשה אנחנו מעתיקים את אותם ארבעה בייטים, ואם תרצו, אני שנייה אחת, אני בכוונה רגע לא אדפיס, כי אני לא רוצה להראות את זה. אני קודם כל רוצה להראות נגיד את זה בהדפסה. אז מה אני מדפיס פה לצורך העניין? אני מדפיס כרגע כל בייט שאני מקבל למעשה מאינטג'ר, נכון? ולמעשה זה 5, אבל זה לא באמת, כאילו, מה זה לא באמת? זה 5, אבל שהוא פרוס לארבעה בייטים. אז בואו נראה מה אנחנו למעשה מעתיקים לפה. אני כרגע אריץ את זה, אתם יכולים לראות. בית הראשון אנחנו באמת מעתיקים 5, ואז בית שני 0, בית שלישי 0, בית רביעי 0, ולמעשה זה 5 בתצורה של 4 בייטים, כי זה אינטג'ר. ולכן אנחנו מעתיקים כביכול, אם תרצו, מערך אחד למערך אחר, איבר איבר בזכות הלולה, ובזכות גודל הטיפוס, זה האורך שלו. ואז אם תרצו, רגע, אני שנייה אחת יוריד את זה, ואתם יכולים לראות את ה... חזרה עצמה, נכון, אחרי שהעתקתי בפועל, נכון, כרגע לא היה לי פה כלום. אם אני לצורך העניין אני אעשה משהו כזה, נגיד לפני, אני שנייה אחת ועושים את זה בהערות. אם אני נגיד אעשה את זה רגע שנייה אחת לפני. אתם רואים, אני אפילו לא יכול, כי זה, לא הגדרתי פה איזשהו משהו, נכון? לא התחלתי אותו. אז אני אפילו לא יכול לעשות את זה. אז לצורך העניין, אחרי הפונקציה, אם זה באמת לא הייתי מקבל פה משהו, אז למעשה זה לא היה מוגדר, והייתי מקבל שגיאה כמו עכשיו. אבל למעשה העתקתי פה, נכון? את הבית בית, את החמש הזה ל-A הזה פה. אז כרגע כאשר אני אדפיס את A, אתם יכולים לראות A באמת שווה ל-5. אז עכשיו אנחנו נסיים עם שאלה מאוד מאוד מעניינת. נכון, אם אתם זוכרים שיעור שעבר, אנחנו דיברנו לגבי איך להעביר מערכים לפונקציה, נכון? אז כאשר אנחנו דיברנו נגיד על מערך חד ממדי, אמרנו שפשוט אפשר לשלוח את המערך עצמו, נגיד עם סוגריים מרובעים, או כמצביע, זה לא משנה, ולכן, למה? כי אנחנו למעשה בסכלס שולחים מצביע לכתובת האיבר הראשון של המערך, ואם אנחנו רוצים נגיד לעבור על כל המערך, אז כדי לדעת מהו, אנחנו צריכים כמובן לשלוח את האורך בנפרד. זה במידה ואנחנו רוצים את האורך,
אבל בסופו של דבר זה לא חובה, כי אנחנו לא היינו נגיד חייבים לעבור על כל המערך, והיינו יכולים לעבור נגיד על שורה אחת או שתיים מתוכו, ולכן לא היה אולי חייב לשלוח את N, כי אנחנו לא התכוונו נגיד לעבור על כל הדברים, וכמובן בתנאי שאנחנו יודעים באמת מה האורך של אותו מערך בראש לפחות, אז אנחנו יכולים לשלוח את זה גם כן ככה. אבל אמרנו מצד שני, כדי באמת לשלוח מערך דו-ממדי, אנחנו חייבים לשים פה את מספר העמודות כאשר אנחנו שולחים מערך דו-ממדי. אז עכשיו יש לי את הכלים כדי באמת לדעת למה ולנסות להסביר פה. אז בואו נסתכל. עכשיו, העברת מערך דו-ממדי לפונקציה. נגדיר מערך דו-ממדי, אוקיי? שאני נגיד פה איזשהו דאבל, קראנו לו מטריקס, יש שם N שורות ו-M עמודות. עכשיו, מערך הזה פרוס, מה אני קורא להם שם נפתחות? מערך זה פרוס בזיכרון, ברצף, שורה אחר שורה. קודם כל, אם אנחנו מדברים על, על מערך, אוקיי? על מערך נגיד חד-ממדי, כאשר אנחנו מסתכלים על הזיכרון, אז אנחנו רואים את זה בשורה אחת, אוקיי? וכמובן, כל התאים עצמם הם רציפים, לא משנה כרגע הטיפוס והקפיצות, אבל בכללי זה הולך כבכל שורה. עכשיו, איך השאלה נראה בזיכרון, אם אנחנו כרגע דיברנו איך נראה מערך חד-ממדי, איך נראה מערך דו-ממדי בזיכרון? הוא לא נראה כמו שאנחנו נגיד לצורך העניין, נגיד מכירים, נגיד סתם אם אני מדבר מערך של תווים נגיד לצורך העניין, אוקיי, אז יש לנו נגיד, בוא נעשה בקטן כבר, נגיד, לא יודע, יש לנו את הזה, נכון? מה שפעם אחת עשינו, ונכון בסוף היה שם גם את הזה כמובן. ובואו נגיד שיש לנו כזה דבר. אוקיי, אתם יכולים לראות, זה למעשה מערך דו-ממדי של תווים, נכון? יש לנו פה שתי שורות, ויש לנו 1, 2, 3, 4, 4 עמודות, נכון? אז ככה היה נראה לנו, נגיד, בעיניים, לפחות איך שהדפסנו את זה, מערך דו-ממדי. בפועל, בזיכרון, זה לא ככה. איך זה למעשה נראה בזיכרון? אז בואו נסתכל. אז בזיכרון זה למעשה, בוא נקרא, מערך זה פרוס בזיכרון ברצף שורה אחר שורה. כלומר, אתם רואים, בשורה אחת, במכה אחת, הוא עושה את כל המערך דו-ממדי. עכשיו, איך הוא עושה את זה? בואו ננסה קודם כל להבין את איך זה הולך לנו פה. אז קודם כל בואו נבין למעשה מה זה שורה ומה זה עמודה, ואז למעשה נוכל להבין מה קורה. אז בואו נראה. כאשר אנחנו מדברים על מטריקס כמערך דו-ממדי, אוקיי? אז כאשר אנחנו אומרים מטריקס, נכון אמרנו פה במקום הראשון, רק אני טיפה אקטין את זה קצת, במקום הראשון זה שורות, במקום השני זה עמודות. אז כאשר אני מדבר על השורה הראשונה, אני אומר נכון בסוגריים המרובעות הראשונות 0, ובסוגריים השניות תלוי כמובן באיזה איבר אני רוצה מאותה השורה, אבל מבחינת האיברים איך זה הולך לי, תשימו לב, זה מאוד חשוב. אם M אמרנו זה עמודות, זאת אומרת שיש לי כמה איברים באותה השורה, יש לי למעשה אפשרויות לבחור מ-0 עד ל-M מינוס 1, נכון? אתם יכולים לראות. אוקיי, אז ככה זה מה זה אומר שנגיד פה M עמודות, זאת אומרת אני מתחיל אז מ-0, אז יש לי עד M מינוס 1 אפשרויות מבחינת פה האיברים שאני יכול לבחור מאותה השורה. אותו הדבר עכשיו, איך אני מדבר על השורה השנייה? עוד הפעם תשימו לב, זה ברצף שורה אחר שורה, נכון? במקום שהשורות יהיו מחקתי את זה, זה נראה לי לא. כן. בכל מקרה, כמו שראינו מקודם שהשורות עצמם כביכול כאילו יורדות כי זה מערך דו-ממדי, פה זה לא ככה, זה בשורה אחת, במכה אחת. אז השאלה עצמה איך אנחנו מפרידים, אז בואו נסתכל. אתם רואים כי זה שורה אחרי שורה. אז מה אנחנו רואים פה? כאשר אנחנו עוברים לשורה הבאה בזיכרון, איך זה נראה? אז קודם כל פה אתם רואים זה נהיה 1 ולא נהיה 0, כלומר אנחנו מבינים שאנחנו בשורה הבאה. ועוד הפעם יש לנו את אותו רעיון עם העמודות, יש לנו בין 0 למינוס 1 עמודות. כלומר, כך אנחנו יכולים להבחין, למעשה, למרות שזה באותה שורה, אנחנו יכולים להבין באיזה שורה אנחנו נמצאים ובאיזה עמודה. בואו ניקח נגיד דוגמה, בואו נגיד שאני רוצה את השורה הראשונה, את האיבר השני, אוקיי? אז זאת אומרת, הנה, אני ניגש פה, שורה ראשונה, אוקיי? זאת רק כל השורה הזאת. אני רוצה את האיבר השני, כלומר זה זה, אוקיי? אז למעשה ככה הבנתי איך אני למעשה מגיע. ואם אתם רוצים, אתם פשוט, אם אתם מחשיבים את זה כאילו כביכול כאפס, כי זה שורה אחת, אז זה 0, 1, 2, 3, 4, נכון? מצוין. עכשיו, כאשר אנחנו למעשה אומרים כביכול, כאילו כדי שנבין את הרעיון עצמו איך זה עובד לדברים, כאשר אני אומר
כמו שכרגע הגעתי נגיד לאיבר השני בשורה הראשונה, נכון? איך אנחנו למעשה מגיעים לזה? אז כדי למעשה, כל פעם כדי לעבור שורה, נכון? כי בכל עמודה יש לנו למעשה את אותם M מינוס אחד כביכול, אז כדי לעבור שורה, אני פשוט מה שאני עושה, אני מוסיף, נגיד אם אני מחשיב את החישוב של המראה עכשיו, מה נראה, זה כאופסט, נכון? איך אני למעשה מחשב את אותו אופסט? אז אני מחשב, אנחנו עוד נגיע לנוסחה עצמה, אבל כביכול כדי לעבור שורה שורה, אנחנו למעשה כל פעם מוסיפים את מספר העמודות, אוקיי? כדי נגיד, הנה כאן, נכון? אני נגיד בשורה הזאת, אני רוצה להגיע עכשיו לאיבר השני בשורה השנייה, שכביכול זה אחד, כי זה פחות אחד פשוט. אז מה אני אומר? אני אומר, רגע, יש לי פה את השורה הזאת, אבל רגע, אני לא מעניין אותי השורה הזאת, מעניין אותי שורה הבאה, אז מה אני עושה? אני מוסיף פה למעשה M. לצורך העניין, אם היה לי פה, נגיד, עוד המשך לתיאור הזה של השורה, והיה לי פה עוד שורה, נגיד, היה לי את מטריקס 2, נכון? ואת העמודות עצמם, והייתי רוצה לגשת להם לאיזשהו איבר, אז אם אני כרגע נמצא פה, איך אני הייתי אמור להגיע לשם? הייתי אמור לא להוסיף הפעם M, נכון שזה ירידת שורה, אלא להוריד 2M. ואם היה לי פה עוד כזה דבר, אז מוסיף מפה לפה 3M, אבל אם הייתי מפה, אתם מבינים את הרעיון. אז כדי באמת לחשב את אותו אופסט, כדי למעשה, כאילו מה זה למעשה אותו אופסט? אותו אופסט זה למעשה בדיוק החישוב של איך למעשה המערך עצמו עובד מאחורי הקלעים. הוא למעשה מחשב אופסטים, וזה הדרך שהוא עושה את זה, אוקיי? אז בשביל לחשב את אותם אופסטים, הוא חייב לדעת את ה... הוא חייב לדעת את העמודות עצמם, אחרת הוא לא יודע בדיוק איך להתעסק ואיך לעבוד עם מערך דו-ממדי. לכן אנחנו חייבים להגדיר לו את המספר העמודות בתוך הפונקציה עצמה. עכשיו בואו נסתכל פה עוד כמה דברים, כבר נכנסנו לנושא הזה והסברנו אותו. אז בואו נראה את הנוסחה עצמה של אותו חישוב, איך אנחנו למעשה עושים את זה. טיפה פה קצת זה מבלבל, אז נקפוץ ישר לפה, אוקיי? אז בואו נסתכל. אם אני רוצה, רק נקרא את השאלה, כיצד נחשב מצביע לאיבר IJ, אוקיי? לפי כאילו, נכון, אם אנחנו כרגע מדברים על מערך דו-ממדי, והסברנו שלמעשה זה עובד עם האופסט, ולמעשה אנחנו קופצים משורה לשורה בזכות מספר העמודות, איך למעשה אנחנו מייצגים את זה בנוסחה? למעשה ליצור איזשהו אופסט שמייצג לנו את, באמת את ה... אם אני רוצה איזשהו I מסוים ואיזשהו J מסוים מאותו מערך דו-ממדי. איך למעשה זה מחשב את זה מאחורי הקלעים, אם תרצו. אז בואו נראה. אז ככה, קודם כל, את ה... בואו נקרא את התחלה כאן, נכון? האיבר הראשון, נכון? קודם כל האיבר הראשון של מערך חד-ממדי, נכון? אם אנחנו מדברים על מערך חד-ממדי, זה השם של המערך, סוגריים, מרובעים, אפס. כאשר אנחנו מדברים על האיבר הראשון של מערך דו-ממדי, זאת אומרת, אנחנו מדברים על השם של המערך עם סוגריים מרובעים ואז 0 ועוד פעם סוגריים מרובעים 0, זה האיבר הראשון. עכשיו כאשר אני רוצה לדבר על הכתובת של האיבר הראשון, נכון? איך את זה למעשה אני מייצג? אני אומר אמפרסנד, נכון? של אותו מערך דו ממדי השם שלו ואז 0,0, אוקיי? אז זה כרגע מספיק לנו עד לפה ועכשיו בואו נתחיל עם התכלס. אז עכשיו בוא נראה, אז כאשר אנחנו למעשה אומרים, אם אני רוצה לדבר, זה הנוסחה כאילו כבר בסופו של דבר הכללית, אחרי כל איך הגיעו לזה, כי זה טיפה כאן מסובך, ואין לי כוח לבלבולי מוח עכשיו, כבר השעה 12 משהו בלילה, ומעניתי תכלס, אז בוא נראה. אז איך אני מגיע, איך נחשב מצביע, אתם רואים, הנה ממש ההגדרה כאן מה הם רוצים, איך נחשב מצביע לאיבר הזה, אוקיי? אז בוא נראה איך אנחנו עושים את זה. אז אנחנו אומרים, קודם כל בגלל שזה מצביע, כמובן צריך להיות כתובת, אז כתובת, של אותו מטריקס I ב-J שווה ל... בואו נראה לה... נכון, זה אמרנו הכתובת של האיבר הראשון, אם זה למעשה האיבר הראשון של מערך דו-ממדי, סליחה, זה הכתובת של האיבר הראשון, אוקיי? Okay? עכשיו J, מבחינתנו, נכון, J, שאנחנו אומרים I ו-J, J זה למעשה עוזר לנו לבחור את העמודה עצמה, נכון? כאילו, מה הכוונה? אם נגיד אנחנו נמצאים נגיד בשיעורה 0, אני בוחר את האיבר הזה, אז כלומר זה האיבר 0-1, או בקיצור J, אותו הדבר פה, נכון? אבל זה כבר קל להבין, כי זה פשוט, נכון? זה מה שאנחנו רוצים. J זה J, אין הרבה מה להסתבך. זה איזה פשוט איבר, אנחנו רוצים אותה השורה.
הבעיה עצמה, כאשר אנחנו מחשבים את האופסט הזה, היא למעשה לחשב את השורה שממנה אנחנו רוצים את אותו איבר. למה? כי אם היינו מדברים רק I ו-J, זה בסדר גמור. כלומר, אם היינו מדברים על מערך חד-ממדי, נכון? מה זה למעשה מערך חד-ממדי? זה מקרה פרטי של מערך דו-ממדי, נכון? כי אם תרצו, אתם יכולים לראות שזה, נגיד, השורה עצמה היא רק אפס, ואם לא היינו פה המשך, אז זה למעשה מערך חד-ממדי. אז למעשה, ה-M עצמו היה שב, כאילו, אתם מבינים? לא היה הכרחי. עכשיו, אז בגלל שיש לנו פה מערך דו-ממדי, ואנחנו רוצים לדבר כמובן בכלליות, אנחנו צריכים להגיע לנוסחה כללית, אז אנחנו פשוט נותנים את איך אנחנו למעשה מייצגים את הכתובת של מטריקס I ב-J, אנחנו עושים את הכתובת של האיבר הראשון, אוקיי? וכאשר אנחנו מדברים על שורה, מה למעשה אמרנו? אמרנו שהקפיצות עצמם הם לפי M, נכון? תלוי איזה שורה אנחנו רוצים, ולפי זה אנחנו כביכול מכפילים את אותו מספר השורה ב-M. אז איך אנחנו למעשה כותבים את זה בצורה חשבונית? אם השורה עצמה היא I, הקפיצה לשורה שאנחנו רוצים היא למעשה M. ולכן הנוסחה הולכת, הכתובת של האיבר הראשון, ועוד מספר השורה שעולה אנחנו רוצים לקפוץ, או בקיצור העמודה, נכון? שהיא M, כפול I שזה מספר השורה, ועוד J, וכך אנחנו למעשה יוצרים את האופסט. עכשיו, זה למעשה איך הוא מחשב את המצביע על אותו איבר IJ, ואיך אנחנו למעשה עוברים ועובדים ככה בתוך הלולאות, אם תרצו, וכל מיני דברים אחרים. זה למה שהוא עושה בפועל. הוא מחשב את האופסט הזה. אז עכשיו, אם אנחנו לא ניתן לפונקציה את כפרמטר, נכון? כמו שרשמתי, אם רשמתי לדעיים פה, כן? אם לא ניתן לפונקציה את המספר של העמודה, הוא לא יבין כלום איך לחשב את כל האופסט הזה ואיך לעבוד עם המערך, ולכן תהיה לנו פה בעיה. ולכן מחייבים אותנו, כאשר אנחנו מעבירים מערך דו-ממדי, כן, לרשום פה את מספר העמודות, למרות שמספר השורות לא חייב. אתם יכולים להבין למה, כי אם אנחנו מדברים על I ו-J, I ו-J זה אותו הדבר, אבל הבעיה שמספר השורה עצמו תלוי ב-M. אם אנחנו לא נשלח לו את M, אז יש לו בעיה לחשב את זה. טוב, אז עד לפה להיום ולהתראות בינתיים.